ההישג שלנו זה שמות. שמות של הקדוש ברוך הוא שונים. שהמלך רוצה להבין למה יש שמות שונים. עונה לו החבר. מתוך התשובה הזאת יש הרבה מה להבין, כן? בעומק העניין. כי מה זה העניין של השם? לפני, אולי קצת, כדי להבין יותר לעומק את דברי התשובה של החבר, ומתוך זה גם מה רבי יהודה הלוי רוצה ללמד אותם. מה זה שם? שם, אתה אומר, זה זהות. זהות, זה מהות. מה עוד אפשר להגיד? מה זה שם? זה יחס, כן. מה? התגלות, מה? יחס. איך אנחנו מתייחסים? כי יכול גם לבן אדם, יכול להיות כמה שמות קוראים לו בשם אחר לפי ההתייחסות, שם חיבה או... באופן כללי שם זה קשר. כשאני רוצה לפנות למישהו, אם אני רוצה שבן אדם יקשיב לי, אז אני אומר אליהו. אתה שומע? אם אני אומר לו אליהו, אז הוא מיד שם לב אליי, ויש בינינו קשר. באופן כללי זה העניין של השם. מה שאמרתם זה נכון, הדברים שהוספתם הם נכונים, אבל שם זה מאפשר יציאת קשר. כלומר, באותו רגע שאני יודע שם של דבר, אני יכול גם להתייחס אליו. ולכן רבי יהודה הלוי רוצה להסביר לנו שדרך השמות יש לנו יצירת קשר עם הקדוש ברוך הוא. יש לנו יצירת קשר. וזה חשוב מאוד. למה זה חשוב מאוד? כי יש בורא ויש נברא. כל עניין התורה והנבואה זה יצירת הקשר. או דרך לקשר, או אפשרות של קשר. זה עניין הנבואה. בני האדם לא האמינו שיכול להיות קשר בין הנברא לבין הבורא. לא האמינו. ולכן היה ניתוק. הניתוק הוא הדבר הכי גרוע מבחינת האנושות. כשהאנושות מרגישה ניתוק מהבורא, דבר הכי גרוע. כי מה יחייב את האדם? למה האדם ישתדל להיות יותר טוב? וחוץ מזה, יש מצוקה. עם ישראל במדבר, צמא. הוא יודע ממי לבקש. מבקש טוב, מבקש לא טוב, אבל הוא מבקש. זאת אומרת, צריך להבין, זה דבר מאוד משמעותי הדבר הזה. כי התורה מלמדת אותנו על בסיס, על איזה בסיס, על בסיס מה יכול להיווצר הקשר בין הנברא לבין הבורא. הפילוסופים החליטו שאין קשר. זה יותר גרוע מעבודה זרה? מה? כן. איזה תוצאה אפילו. אבל, כן, אבל זה יותר גרוע מעבודה. אתה שאלת שאלה מעניינת, שלום שאל... שאלה מעניינת. האם הדבר הוא יותר גרוע מעבודה זרה? לא רק שהוא יותר גרוע מעבודה זרה, הוא המוליד את העבודה זרה. אבל אין כי באותו, אבל אני רק רוצה להסביר למה זה דבר שיוליד את העבודה זרה. בגלל שבאותו רגע שאתה לא מחובר ואתה לא מקושר למקור של הכל, אז אתה תמצא במקום. כמו שאדם יש לו משבר עם ההורים שלו. אז מה הולך? מה הוא עושה? הוא הולך לחפש אופציות אחרות. אם יש לו קשר, אז הוא צריך משהו, אז הוא פונה לאבא, לאמא. עבודה זרה לא התחיל מניתוק. הוא התחיל עם קשר שלא הבין. שהוא לא יכול להתמודד איתו. זה? הוא הבין שיש משהו, יש משהו, שלמה משהו, הים,
השמיים, לא הקדוש ברוך הוא. אבל ההתחלה, בהתחלה היא הקשר? כנראה. מה זאת אומרת? מה זה בכנראה? אדם ראשון. השם מדבר עם אדם. כן. השם מדבר עם קין. נכון או לא? אבל יש הקשר. אבל השם מדבר עם אדם, אז יש קשר. אם התורה מספר לנו, אפילו אחרי החטא, שהקדוש ברוך הוא חומר לאדם הראשון, אייכה, אז יש קשר. יופי. מתי העסק מתחיל להסתבך? אני לא מרגיש קשר. או אני לא יודע איך לי, אני לא יודע, זה אגב, זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא עושה עם קין. אומר לו, אתה לא פועל נכון. למה אתה קיבלת את ה... למה קיבלת את הקורבן של אחי? הבל, למה קיבלת את הקורבן שלו ולא קיבלת את הקורבן שלי? מה זאת אומרת? מה הטענה של קין? אני מרגיש שאני לא בקשר איתך. אתה קיבלת את הקורבן שלו ואתה לא מקבל את הקורבן שלי. זאת אומרת, מה זה הקדוש? זה בדיוק כמה שהוא הולך להסביר. מה הכוונה שקדוש ברוך הוא כועס? מה, הקדוש ברוך הוא יש לו רגשות? הוא כועס. זאת אומרת שאדם לא מרגיש קשר. באותו רגע שאדם לא מרגיש קשר, זה כמו שאחד כועס על השני. אומרים חכמים, שני בני אדם שלא מדברים שלושה ימים אחד עם השני מתוך כעס, לא בגלל שלא ראו אחד את השני, לא פגשו אחד את השני, מתוך כעס, לא מדברים שלושה ימים, זה נקרא גדר של שונא. שונא במובן שאין קשר. אז קין בא והוא אומר, קיבלת את הקורבן שלו, לא קיבלת את הקורבן שלי, אתה כועס עליי. אז שואל אותו הקדוש ברוך הוא, למה נפלו פניך? אם תטיב, שאת. כן, אתה לא מתנהג יפה. אתה רוצה קשר איתי לפי התנאים של... שימו לב, מה קרה? קין רצה קשר עם הקדוש ברוך הוא לפי התנאים שלו. מה זאת אומרת? במקום כמו אחיו אבל להביא מבכורות צונו, הוא הלך לקחת את הדבר הכי גרוע. מה זאת אומרת? יהיה קשר לפי התנאים שלי. זה מביא לניתוק, זה מביא להרגשה של מחק. אתה לא תקבל את הקשר עם הקדוש ברוך הוא לפי התנאים שלך. אתה תקבל קשר עם הקדוש ברוך הוא לפי התנאים האלוקיים. יש הבדל בין אדם כזה, בן אדם שאומר, אין כלום, אין כוח, לא מעניין אותי, יש שני דברים, ומה יותר גרוע? זאת השאלה. מה אתה חושב? מה אתה חושב? אתה שאלת אותה שאלה בשתי צורות. חזרת על השאלה, מה יותר גרוע? ניתוק או עבודה זרה? מה זה משנה, ים, עצים, עניינים? מה אתה חושב? אני יכול לנסה... עבודה זרה אתה יכול לחזור. מה? אתה מאמין במשהו לא נכון, אבל אתה יכול לחזור. אתה יכול לחזור? ניתוק אין שום דבר. ניתוק אין כלום. זה אתה רואה, אגב, שתמיד ניתוק זה מביא לתוצאה הכי גרועה. הכי גרועה. מה זאת אומרת? אין, למי לפנות? אין לך למי לפנות. זה אגב, אני רוצה להסביר. אחרי העבודה זרה, באה הפילוסופיה היוונית, כמו שלמדנו בתחילת הספר, והיא אמרה, זה לא מעניין אותו מה שקורה בעולם. זה לא מעניין אותו מה שקורה בעולם, לכן העולם הוא הפקר. העולם הוא הפקר. כשיש ניתוק, העולם הוא הפקר. מה יחייב את האדם? מה היום מחייב את היום? אין עבודה זרה בעולם, בסדר? אז מה האדם עושה? מה שבא לו? לא, הוא מחפש משהו אחר. מה הוא מחפש את המסור? אתה יודע מה הוא מחפש? הוא מחפש את עצמו. הוא החליט שיום הוא אישה, יום שני הוא ג'ירפה, יום שלישי הוא זאב, יום רביעי הוא חללית. אוקיי. מה זה אוקיי? אדם יגיע למשהו ככה בצורה כזאת? הרב, אתה בא לדבר על החיפוש של האדם. אני אומר, החיפוש, אנחנו כרגע מבררים מה מאפשר יותר חיפוש.
מה שמאפשר יותר חיבור זה שאין שום קשר, או מה שמאפשר חיבור זה שיש קשר לא נכון. יש קשר לא נכון, עדיין יש קשר. יכול להיות שלמשל, אתה לא מסתדר עם מישהו, אבל אתה צועק, אתה אומר לו, אתה לא בסדר, אבל יש קשר. יום אחד, ניתוק. זה הדבר הכי גרוע. כי באותו רגע שיש ניתוק, אז מה, איך לתקן? כשיש ניתוק, אז מה אתה מתקן? אין דרך חזרה. מה אתה מתקן? מה אתה רוצה לתקן? מה, אין מה לתקן. אם הקשר הוא לא נכון, עדיין, אתה לא יכול להגיד, שמה, אתה לא תגיע לקדוש ברוך הוא. זה מה שקדוש ברוך הוא עושה עם קין. קין אומר לו, רק רגע, אין בינינו ניתוק. אתה פשוט, אתה רוצה להיות בקשר איתי בדרך הלא נכונה. בדרך הלא נכונה. אבל אחר כך, מה קורה בדורות הבאים? ניתוק. ניתוק. דור המבול, ניתוק. מה התוצאה של הניתוק? מה התוצאה? קשה להחזיר. מה התוצאה, אני שואל? מה התוצאה של הניתוק? אין שום כיוון. אתם לא מסוגלים להגיד לי? היה רצח. מה? היה רצח. התוצאה של הניתוק הוא שאין עולם. לא, מבול, מה זה? מחיקה והתחלה מחדש. מחיקה. יש ניתוק, אין עולם. זה אמרנו היום במזמור של ראש חודש. תוסף רוחם יגברון. יכול להיות קשר לא נכון, אבל יש קשר. אבל אם יש ניתוק, בני זוג רבים, לפעמים קורה, לעתים רחוקות, אבל זה קורה. הם רבים, בסדר? אבל יש קשר, מדברים, בסדר? מתי המצב הכי גרוע? אני אומר לכם את זה בדוק. כשרודות מדברים. כשלא מדברים, לא כועסים, לא מדברים, לא כלום. באים אל הרב, אומרים, אנחנו מתגרשים. למה? אין כלום. ניתוק. זה הכי פשוט, יגיד השטחן. זהו, נגמר. אין כלום, לא רבים, לא צועקים. אני שואל אותם, אתם רבים, צועקים, כלום, שום דבר. כל אחד בפינה שלו, כל אחד בחדר שלו, כל אחד באוכל שלו, כל אחד בראש שלו. ניתוק. ניתוק זה גרוע. קשר לא נכון, כמו שאמר יצחק, אפשר לעשות עבודה זרה. המצב הכי גרוע זה ניתוק. זה דבר ש... ולכן מה קרה? בסוף בית ראשון, מסתלקת הנבואה, מופיעה פילוסופיה. אתם יודעים שזה מקביל. ידעתם את זה או לא? שהיסטורית זה מקביל. עם סוף בית ראשון הופיעו הפילוסופים הגדולים היוונים. זה בסוף תקופת בית ראשון. מתי הופיעו? לא יודעים, אבל לא יודעים בדיוק מתי הפילוסופים האלה חיו. כדאי לדעת. הפילוסופים היוונים הגדולים המפורסמים הם בתקופת סוף בית ראשון. נגמר, מסתלקת הנבואה מישראל, אין קשר, יש ניתוק, בום! מה מופיע? האדם עם המחשבות שלו. בקיצור, למה כל זה דיברנו? כדי להבין שמשמעות השמות היא דרך של קשר, יחס, איך אנחנו מתייחסים אל השם, או איך הקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו. בסדר? איך הוא מתגלה אלינו? זה עניין השמות. לכן זה גם סודות מאוד גדולים. כל עניין ידיעת השמות האלוקים, יש ספר שנקרא שערי אורה. הספר הזה עוסק במשמעות השמות. זה מה? זה איך דרך הקשר בין הנברא לבין הבורא. אתה אומר שם כזה, יש סוג כזה של קשר. אתה אומר שם כזה, יש סוג כזה של קשר. אז אנחנו התחלנו, נקרא עוד פעם מתחילת הפסקה, אנחנו בפסקה ב', כל שמות האלוקה, חוץ מן השם המפורש. השם המפורש זה דבר שהוא שונה.
כי הוא הדבר, הוא השם הכי שורשי. כלומר, כאילו מגע עם האלוקות באינסופיות. זה החיבור השלם. בסוף זה החיבור השלם. מה זה השם מפורש? השם הוא האלוקים. יוד כבר כבר. השם שאסור לנו להגיד. אבל יש... אסור לנו להגיד אותו. אז אנחנו יודעים שיש משהו, אבל אנחנו לא יודעים... איך לבטא אותו? איך לבטא אותו? אנחנו יודעים? לא. בוודאי שאתה יודע איך לבטא אותו, בבקשה. יש לך ניקוד, אתה יכול לבטא אותו. יש ניקוד. מה? לא ראית שיש ניקוד? בשם השם? יוד כבב כן. ברור שיש ניקוד. ואסור להגיד את זה. נו, ברור שיש ניקוד. ואסור להגיד את זה. למה? כי אנחנו לא יודעים. אבל שם מפורש זה לא מה שכהן גדול אמר בבית המקדש ועם... מה שכהן גדול, מה שיצא מפיו של כהן גדול ביום הכיפורי, אנחנו אומרים את זה בסדר העבודה, בתפילת מוסף בסדר העבודה של יום הכיפורים, זה לא כתוב שהוא אמר את שם השם המפורש, כתוב שהוא יצא מפיו של כהן גדול, צריך לדייק. הוא לא אמר, זה יצא. בסדר, אבל זה לא... רק רגע, אני רוצה להסביר את ההבדל. מה ההבדל בין לומר ובין שהוא יצא? זאת אומרת, הייתה עליו הופעה נבואית, רוח הקודש, שנתנה ממד של שם השם שאנחנו לא מבטאים. אנחנו לא, למה אנחנו לא מבטאים את שם השם, י' כ' כ', למה אנחנו לא מבטאים אותו? מה קרה? מה הבעיה? כתוב, יש לך אותיות, יש לך ניקוד. כתוב שמי שהוגה את השם באותיותיו, אין לו חלק לעולם הבא. אז גם לכהן גדול אסור. וואו, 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 וואו. אבל הוא לא הגע. בדיוק. זה בדיוק מה שאני אומר. זאת אומרת, מי שהוגה את שם השם המפורש באותיותיו, הוא כתוב, אין לו חלק לעולם הבא. רציני זה. אחד הפירושים שהבן של הישראלית יצא מבית מדרשו של משה ואמר את שם השם המפורש. נכון. וזה בניגוד שלא תישא את שם השם. נכון. מה הבעיה? נכון, צודק. מה הבעיה? הבעיה שכשאתה מבטא, אתה חושב שאתה מבין ואתה יודע מה אתה מבטא. לכן הכהן הגדול יצא מפיו שם השם המפורש. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא גילה את הנוכחות שלו. אבל זה הקדוש ברוך הוא שיכול לגלות את הנוכחות שלו. לא אני מגדיר אותו. הבעיה הכי גדולה שתכף בזה הוא מטפל כאן. אנחנו לא מגדירים את השם. מי שמגדיר את השם זה עבודה זרה, על המקום. הגדרת השם זה עבודה זרה. כי מה זה להגדיר? לשים לו גדר. אני מכיר אותו ככה. מי אמר לך? תכף הוא הולך להגיד. אדם אומר, וואי, הקדוש ברוך הוא רחמן. ומה עוד? רק זה. הוא רחמן. מה זאת אומרת הקדוש ברוך הוא רחמן? הקדוש ברוך הוא עושה שופט, הוא שופט, הוא אוהב צדקה, אוהב משפט, הוא עושה את זה ועושה את זה. אתה לא תגדיר אותו. איפה, מתי נפלו בעבודה זרה? כשהתחילו לתת הגדרות. הגדרות זה צמצום. זה צמצום. זה לא האמת. שם השם המפורש זה דבר שהוא מעבר לגבולות שלנו. אינסופי. זה ביטוי לאינסוף. לכן זה נקרא שם הוויה. למה קוראים לזה שם הוויה? הוא מהווה, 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 כמה? אינסוף, אינסוף, אינסוף. כל הזמן מהווה. הוא המקור. זה מה ש... וזה בא להגיד שהוא המקור. אם אני, בסדר? בואו, אני רוצה להסביר לכם כדי להבין קצת את זה יותר, כי זה הנושא. אחד קוראים לו יעקב. אני קורא לו יעקב. ואחר כך אני מתחיל לקרוא לו ינקל.
כולם מתרגלים לקרוא לו ינקל. הוא יעקב או ינקל? כולם מכירים אותו בשם ינקל, כי החליטו כבר בבית ספר שהוא ינקל. בסדר? מה הוא? הוא יעקב או ינקל? מה אתה אומר? הוא נשאר יעקב, אבל כולם כבר קוראים לו בשם ינקל. אז מה זה אומר? שפתאום האדם הוא כבר לא הוא. בעובדה שאתה נתת לו שם, וזה קורה כל הזמן. כל הזמן זה קורה. שאתה רואה אנשים, נותנים שמות, מבחינתו, למשל, הוא נותן את השם, מבחינתו זה הגדרתו. זה לא. אנחנו, לכן יש לנו ענווה כלפי הבורא, ואנחנו אומרים, כתוב י' כ' ו' כ', ואנחנו לא יודעים מה זה. זה מעבר לגבולות שלנו. אבל יש שמות שהם כבר שייכים לקשך שלנו. רבי יהודה הלוי הולך להגיד שיש שלוש קטגוריות של שמות כאלה, שהם, השמות האלה מבטאים את הקשר שלנו עם הבורא. אז בוא נקרא. כל שמות האלוקה, חוץ מן השם המפורש, הם סיפורים. מעניין, שמות הם סיפורים. שם הוא סיפור. יש פה עוד דפים? שמות הם סיפורים ותארים נוספים. על מה? על עצמותו. על עצמותו אנחנו לא מדברים, אין לנו שם. זה מעבר לגבולות, זה לא לפי תפיסתנו. שכולם שאולים ממה השמות האלה? מהאיפלויות שהנבראים נפעלים מגזרותיו וממעשיו. כלומר, השמות הם מצידנו, הם ממה שאנחנו מרגישים. כך הוא נקרא רחום, כאשר יטיב לאדם אשר קודם לכן היו אנשים מרחמים עליו, בצר לו. מייחסים אנו לאלוקה רחמים וחמלה, אם כי לפי מהותם בנו אין אלה כי אם חולשת הנפש והיפעלות טבענו, דבר אשר לא ייתכן בו יתברך, כי הוא שופט צדיק הגוזר על האיש האחד עוני ועל חברו עושך, ולא שתשתנה עצמותו. כלומר, אני אומר, כשאני אומר וואי, הקדוש ברוך הוא נתמלה עליו רחמים, מה הכוונה? שלפני זה כולם ריחמו עליו כי הוא היה מסכן, וברוך השם הוא עברי. אז אתה אומר, מה אתה אומר? וואי, הקדוש ברוך הוא נתמלה עליו רחמים. עכשיו, אין לנו דרך אחרת לדבר, למרות שיש בעיה. כשאני אומר את הדבר הזה, אני אומר דבר בעייתי. למה אני אומר דבר בעייתי? כי לפני שהוא התרפא, הקדוש ברוך הוא לא ריחם עליו. אלא אני מסתכל על הדבר הזה מצד התוצאה, מצד בני האדם, הכרתנו במידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא היא בזה שעכשיו אני לא צריך לרחם עליו. אז אני אומר שהקדוש ברוך הוא נתמלה עליו רחמים, אבל ברור שהקדוש ברוך הוא כל הזמן אוהב את העולם, כל הזמן אוהב את האדם, כל הזמן דואג לאדם, כל הזמן פועל לטובתו. זה היה גם מתוך מידת הרחמים שהוא הביא עליו מחלה. כן? אדם חולה ואתה אומר שזה מידת הרחמים? כן. אתה יודע למה? כי אם הוא לא היה נותן לו דרך, למשל, לחפר על עוונותיו, אז במקום חולה הוא היה מת. זה לא רחמים? אם אתה בא ותגיד, תשמע מה שקרה לאדם הזה, מה קרה? הוא היה חולה. אבל הנביא בא ואומר, אתה יודע שהיית צריך למות. היית צריך למות. ולמה? זה סיפור מפורסם בתנ"ך, חברים. לא מכירים את הסיפור הזה בתנ"ך? אספר לכם את הסיפור. שמעתם על המלך חזקיה? המלך. יפה. מי נשלח אליו? הנביא. איזה נביא? ישעיה. ישעיה.
בא אליו ואומר לו, שלום, שלום, אתה יודע שאתה הולך למות. אומר לו, למה? כי אתה לא מתחתן, אתה הולך למות. שואל אותו חזקיה, אז מה לעשות? אומר, אין מה לעשות. עכשיו, מתוך מה? מתוך מה כל זה קרה, כל הסיפור קרה? שפתאום חזקיה נהיה חולה. חולה, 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 חולה. בא הנביא, ביקור חולים. לא, אומר, לא, אתה הולך למות. ביקור חולים מיוחד. לא, זה עיקר ביקור חולים. לא, שאתה אומר לחולה, אתה הולך... להגיד לו את זה. אתה אומר שלא ככה צריך לעשות. הראתי, אבל הוא כאילו בא בשם, בשליחות. כמובן, אסור לך להגיד, אבל... אבל לפעמים קורה, אגב. שהרופא אומר לאדם, לצערנו הרב לא עלינו, הוא אומר לו, תשמע, נשאר כך וכך זמן, כדאי ש... תארך לעניין. אז הוא שואל אותו, המלך חזקיה שואל את ישעיה הנביא, אז מה לעשות? אומר, אין מה לעשות. אומר, לא עד כאן. אין מה לעשות, אני לא מכיר את זה. אני קיבלתי מאבותיי שאפילו חרב חדה מונחת לו על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הפורענות. אני יכול להתפלל, אני אתפלל. בסוף הקדוש ברוך הוא יעשה מה שהוא רוצה, אבל להתפלל אני יכול להתפלל. לא, מתפלל נהיה בריא. ומה הוא שואל את הנביא? איך לתקן? יש דרך לתקן? אומר, תתחתן. תתחתן, זה דרך לתקן, בבקשה. תתחתן. תתחתן עם מי? עם הבת שלו. ומזה נולד מלך גדול, שקוראים לו מנשה. זאת אומרת, בקיצור, תמיד הקדוש ברוך הוא ריחם עליו. הוא היה יכול, אם לא היה קורה לו מה שהיה קורה לו, הוא היה מת ערירי, בלי כלום, בלי ילדים, בלי המשך. אתה אומר, לא נורא. קורה, נכון? כן, אם רק בעיה קטנה אחת, שאם חלילה וחס זה היה קורה, לא הייתה נמשכת מלכות בית דוד. לא חשבנו על זה. שמעתם מה שאמרתי? אם הקדוש ברוך הוא לא היה מטלטל את המלך חזקיה ומביא אותו עד כמעט מוות, מיתה, כיוון שחזקיה לא התחתן ולא הוליד ילדים, מלכות בית דוד נגמרה. אתם מבינים? אז מהי מידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא? מידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא זה שהוא עשה אותו חולה? או אתה אומר, ריבונו של עולם, תרחם עליו, למה הבאת עליו מחלה? זה היה מידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא, לא רק על חזקיה המלך. זה היה מידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא על עם ישראל. היינו נשארים בלי זרע בית דוד. שכמובן, אתם מבינים את המשמעות של הדבר הזה. לא, יש כאלה שפתרו את הבעיה. שאישה ילדה לבד, ככה. פתרו את הבעיה. זה לא סתם כל הדברים האלה. תדעו לכם שכל הסיפורים האלה שמספרים, זה לא סתם שמספרים סיפורים כאלה. אצלנו יש תשובה, אצלנו יש תיקון. אז מכיוון שהנביא ישעיה בא להוכיח את המלך חזקיה, שזה אגב התפקיד של הנביא עם המלך, מה תפקידו של הנביא עם המלך? לא להגיד, או, אתה הכי טוב, אתה הכי יפה, כל הכבוד לך, אין כמוך בעולם. הנביא בא ואומר למלך, לפעמים אתה לא יכול להמשיך ככה. זה היה עוזר אם היה איזה נביא שמדי פעם היה בא למישהו ואומר לו, אתה לא ממשיך ככה. יכול להיות שהמלך אגב ייחס עליו מאוד, והיו מקרים שהמלך רצה להרוג את הנביא. כן? ירמיהו, בדיוק, יפה נעים. אמר לו, אתה ממשיך? זה הסוף שלך. אמר לו ירמיהו, אם אני לא אגיד לך מה שאני צריך להגיד
לך זה הסוף שלי. הסוף שלי זה אם אני לא אגיד לך מה שאני צריך להגיד לך. לא לפניך אני אתן את הדין, אני אתן את הדין לפני יום של עולם. זה אותו דבר עם שמואל. בא לשאול המלך, אומר לו את הדברים הכי קשים שיש. שאול אומר לו, ככה, אתה לא מכבד אותי? אתם קוראים תנ"ך קצת לפעמים. כדאי לכם, אני מודיע לכם, כדאי לכם לקרוא תנ"ך. אתם תמצאו משהו מאוד אקטואלי. אז הוא אומר לו, אתה לא מכבד אותי ככה, אתה מדבר אליי ככה? ככה שאול אומר לשמואל. אומר לו שמואל, תגיד לי, מה, אתה לא מבין מה אתה עושה? איך אתה מתנהג? אתה לא רואה את עצמך, מה אתה? אם קטן אתה בעיניך, ראש שבטי ישראל אתה, מה יש לך? איך אתה מתנהג בצורה כזאת? טוב, הוא אומר לו, בכבוד, לפחות, לפני כולם, תן לי קצת כבוד, שידעו שיש מלך בישראל. תקבל ממני גם כבוד. אתה יודע מה, תקבל מכות, תקבל כבוד. מה הבעיה? תקבל שניהם, גם כבוד וגם מכות. אין בעיה, אני מוכן לתת לך כבוד, בתנאי אחד, שתקבל גם מכות. הנה, זה דבר שהוא עקרוני. אז לכן מסביר לנו רבי יהודה הלוי שכשאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא מתמלא מידת הרחמים, מידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא זה לא לפי הקנה מידה שלך, כי אחר כך בדיעבד אתה אומר, וואי, מזל שחזקיה נהיה חולה ומזל שהוא חזר בתשובה ומזל שהנביא בא להוכיח אותו. וזה כבר, אם כן, מידת האחים של הקדוש ברוך הוא תמיד קיימת. רק בעינינו, מתי אנחנו בנו ואמרנו שהקדוש ברוך הוא רחום? כשראינו את המלך חזקיה קם מחוליו, קיבל 15 שנה עוד לחיות, מכובד מאוד. כשאדם חולה שהולך למות מקבל עוד 15 שנה לחיות, זה מאוד מכובד. בסדר? והכל יסתדר. אז הוא אומר, זה נכון, זה לפי מה שאנחנו קולטים, כי הוא שופט צדיק, הגוזר על האיש האחד עוני ועל חברו עושר, בלא שתשתנה עצמותו, זה הכל מצידנו, לא מתוך שנתעוררו בו רחמים על האחד ולא מתוך שכעס על חברו, לא, הכל לפי האמת, הדין והצדק. ומעין זה אנו מוצאים אפילו בשופטי בני אדם. אתה יכול למצוא אפילו דבר דומה. איך אתה מוצא דבר כזה, שאתה תמצא אפילו דבר כזה בשופטי? אשר בבוא דברי ריבות, הכוונה שני אנשים שרבים לפניהם, ישפטו על פי החוק, ולפי זה יצאו בעלי הדין מלפניהם. נכון? הללו שמחים כשהם זוכים בדין, והללו עצובים כשהם יוצאים חייבים בדין. כלומר, אותו שופט נתן גזר דין אחד, אותו גזר דין, מה הוא גורם? אחד שמח, השני עצוב. מה, זה גזר דין טוב או גזר דין לא טוב? איך יכול להיות? אחד שמח, השני עצוב. זה גזר דין אחד, והוא כולל הכל. הוא כולל זה שאחד יהיה שמח, והוא כולל שזה שיהיה עצוב. יכול להיות אגב שזה שעצוב הוא פוגש את חברו ואומר לו, למה אתה עצוב? הוא אומר לי, תשמע, יצאתי עכשיו מבית משפט והשופט זיכה אותו, חייב אותי. אז למה הוא אומר לו, למה אתה עצוב? הוא אומר, כי אני צריך לשלם. הוא אומר, אולי הוא הציל אותך מגזל, אולי אתה לא רצית להודות, אבל אתה חייב, היית חייב לו כסף. אז אולי אתה צריך להיות שמח שהוא הציל אותך מגזל. אבל זה, בני אדם קשה להם, נכון? להרגיש ככה. שכשהם צריכים להוציא כסף מן הכיס, הם יגידו, וואי, איזה יופי, אני מודה לשם שאני צריך להוציא כסף מן הכיס. למה? כי ההסתכלות היא לא, הסתכלות רחבה, היא הסתכלות, אתה יודע, זה כמו שאדם מפסיד אוטובוס, כועס על הנהג.
ואחר כך הוא אומר איזה מזל שלא הייתי לאוטובוס הזה. אז אם יש לך פרספקטיבה יותר רחבה, לפעמים אתה נרגע, אתה לא כועס על כל דבר, כי יום אחד אולי אתה מבין שפתאום עשו לך חסד גדול. כך האלוקה מכונה אצלנו, לפי בחינת פעולותיו, פעמים בשם אל חנון ורחום, ופעמים בשם אל קנו ונוקם. אם כי הוא יתברך אינו משתנה מתואר לתואר, אלא תואר זה מלשון איך אנחנו מתארים אותו. למה קוראים לזה שם תואר? כי זה לפי התיאור שלנו, לא לפי המהות שלו. לא לפי המהות שלו, לפי ההבנה שלנו, ההסבר שלנו. זה אנושי, זה אנושי, אין מה לעשות. זה אנושי, אבל אנחנו צריכים לדעת שבשמות האלה אנחנו מוגבלים. אנחנו לא תופסים את כל האמת. ולכן הם לא נקראים שמות הקודש. אולי פעולת הקודש. למה הם לא, למה השמות האלה, אם מותר לאדם למחוק את השם רחום? שואל אתכם שאלה בהלכה עכשיו. מותר למחוק, נכון? נגיד סופר כתב את השם רחום והוא אומר, זה לא המילה, מותר לי למחוק? יפה, מותר למחוק את השם רחום. למה למחוק? זה מדובר על השם. השם, השם אל רחום וחנון, ערך, אפיים וכו'. למה מותר לו למחוק את השם רחום? אבל יש שבעה שמות שאסור למחוק. מה ההבדל? למה אני יכול למחוק את השם רחום? ככה כתוב מפורש, זה הלכה. זה תואר. כי זה תואר. כי זה התפיסה שלנו. ולכן אין בו קדושה עצמית. ברור שלא צריך להגיד את זה סתם, אבל אין קדושה עצמית. יש שמות עם קדושה עצמית, כי הם יותר מבטאים את הגילוי של הרצון האלוקי. יש הבדל כשהשם מגלה את הרצון האלוקי, השם של השם מבטא את הרצון האלוקי, או כשאני תופס אותו. אני יכול למחוק את השם רחום, אני יכול למחוק את השם חנון, אני לא יכול למחוק את שם הוויה. אסור למחוק את השם אל, אסור למחוק את השם אלוקים. זה, יש הבדל גדול. זה לא סתם. ההלכות האלה, רבותיי, הן מבטאות מהות. הן מבטאות מהות. ויש הרבה מה ללמוד מזה. יש הרבה מה ללמוד מן הדבר הזה. האדם צריך לשים לב מהו השם שלו, מה המשמעות של השם שלו, מה זה מבטא, ואיך הוא הולך עם זה. כן. כשהוא מדבר כאן על התארים, הוא גם אומר את הביטוי לפי בחינת פעולותיו. ומה זה משנה משם אלוקים, למשל שהוא פועל בכל הכוחות? בחינת פעולותיו על ידי האדם. בחינת פעולותיו, זה איך אני מבחין בפעולות של הבורא. זה הכוונה בחינת פעולותיו, לא הגדרת פעולותיו, לא מהות פעולותיו. בחינת פעולותיו, בחינה בלשון של החכמים באותה תקופה, זה הבחינה, הכוונה איך אני תופס. מבחינה זאת, זה איך אני תופס. זה מלשון הבחנה. מזאת יבחנו דבריכם. יפה, בדיוק, זהו. בזאת יבחנו דבריכם. זאת אומרת, זה מלשון הבחנה. איך אני מבחין? מה אני מבחין כשאני רואה דבר כזה? אני מבחין רחמים. נכון? אתה צודק. מבחינתך, זה לא שזה לא, זה לא נכון. זה נכון, אבל זה לא מצידו, זה מצידי. ולכן, אנחנו צריכים להיות מספיק חכמים כדי לאחד את הערכים. יש בעולם, אצל בני אדם,
תפיסת ערכים מסוימים. ואנשים בטוחים שהערכים האלה הם ערכים אבסולוטיים. זהו. סלח אל דין. מה יש? דין. הוא החליט בחינה אבסולוטית. אדוני, חוץ מדין יש עוד דברים. זה לא ערך מוחלט. זה מאוד מאוד חשוב. הרמב״ם אומר, קיצוניות, רע. טוב, ואם זה קיצון של דבר טוב, רע. אני אומר לך, קיצוניות דבר טוב, רע. למה? קיצוני. מה הבעיה בזה שזה קיצוני, אם זה טוב? שאול. רע. שאול. יפה, רע. למה? כי אין חיבור הערכים, אין אחדות ערכים. כל מציאות קיצונית היא מבטלת דבר נוסף שמשלים אותו. יש ניתוק. לכן אומר הרמב״ם, לא יעזור לך כלום. קיצוניות היא רע. לא מצד אם זה טוב או זה רע, זה מצד שזה קיצוני. אם זה קיצוני, זה קצה. קצה זה אומר שאין קשר עם הקצה השני. כשאתה מגיע לקצה פה, זהו, אתה בסדר? אז אתה בניתוק מן הקצה הזה. זאת אומרת שבסופו של דבר אין לך אחדות ערכים. וזה נחשב לאחד מן הטעויות הגדולות מבחינה רוחנית. אני לא מדבר עכשיו בהרחבה לנושא הזה, אבל תדעו לכם שבספרים כתוב שאחד מן הטעויות הגדולות מבחינה רוחנית זה כשאדם תופס ערך מסוים והוא מתעלם מכל הערכים האחרים. זה דבר לא טוב. המקובלים מתעסקים בלייחד את השם. ייחוד השמות. מה הם עושים? תסבירו לי כל היום. המקובלים האלה שמתעסקים בייחוד העולמות. הם מתעסקים בזה. הם מעלים בדעתם ובמחשבתם. בסדר, אנחנו לא מקובלים, אז אנחנו לא יודעים, לא יודע כמה יש כאלה. אבל מעלים במחשבתם ערכים, והם מעלים את הכל לשורש כדי לחבר, לאחד אותם, להופיע דבר שלם, כולל הכל. במשך הדורות, הטעויות הכי גדולות היו כשעשו הפרדת ערכים. ניתקו, ניתקו, ניתוק. לכן מבא רמבה אומר, רבותיי, קיצוניות זה רע. אומרים לו, איזה קיצוניות? לא שמעת טוב. אמרתי, קיצוניות זה רע. אז תשאל אותי איזה קיצוניות. קיצוניות זה רע. למה? כי אתה מתעלם. יש שני דברים שלמרות שגם על זה יש מה לדבר, שהוא אומר שמותר לאדם ללכת לקצה, זה לא לכעוס, באופן קיצוני, לא לכעוס. להיות קיצוני בלא לכעוס. וגאווה, למרות שבמקומות אחרים הוא ממתן את זה, כי למשל ענווה יכולה להגיע למצב של שפלות, שזה לא בריא. שפלות זה לא טוב, כי אם אדם שהוא לגמרי שפל הוא לא עושה כלום, כי אומרים לו אולי תעזור, לא, אני לא שווה כלום. הוא ענב, הוא ענב, אז אני אומר אולי תעזור קצת. הוא אומר, לא, אני לא שווה כלום. לא שווה כלום, אז הוא לא עושה כלום. אז יש נקודה שלילית גם בקיצוניות הזאת. והרמב״ם קודש שמותר לכעוס על דבר גדול. עבודה זרה. זאת אומרת, יש מה, גם בזה, בסופו של דבר צריך להיזהר. שזה לא יגיע לדבר שלילי. שמתוך רוב ענווה אדם לא עושה כלום. הוא מתבטל. הוא מכריז על עצמו, אפס מאופס, לא שווה כלום. זה צריך לחיות 1,000 שנים כדי להגיע לזה. כדי להגיע לכל... יאללה, בסדר, בכבוד, נו, קדימה, 1,000 שנים, מה? מישהו הגביל אותך? 1,000 שנים בעיניך. תחיה 1,000 שנים. 1,000 שנים בעיניך כיום אתמול, מה? תחיה 1,000 שנים. אגב, זה מה שהיה בדורות הראשונים, מה שאתה אומר. מה היה בדורות הראשונים? למה הקדוש ברוך הוא נותן להם לחיות 1,000 שנים?
נכון, רבותיי, תעבדו. זה לא עזר. מה? זה לא עזר. זה לא עזר, וזה ההפך, כי ניצלו את החיים לזה, כמו שאני שרוצים להאריך ימים, אריך ימים, אריך ימים. כל הזמן פטנטים להאריך ימים. שאלתי, ומה אתה עושה עם זה? כן. צריך להיות ענב, שאני יודע שהעולם נברא בשבילי. כן, נכון, אתה צודק. טוב, ברוכים תהיו.